गाजा हमास के आतंकियों ने 2.5 साल के बच्चों को अपनी कैद से रिहा किया। आतंकियों ने बच्चों को उनकी मां के साथ अगवा किया था। געגעתם אליי? כן? חשבתם על אבא? חביבי, חשבת על אבא? כן? חשבת עליי דברים טובים? כן? מה אמא אמרה עליי? חלמת שהלכתם הביתה? הנה, עכשיו החלום מתגשם, אנחנו בבית, זהו, אנחנו עוד מעט הולכים לבית שלנו. עוד מעט אנחנו חוזרים לבית שלנו. אנחנו רק באנו לפה שהרופא יבדוק אותנו וזהו, אנחנו הולכים הביתה. אבל שמו לכם פה מלא בובות, שמו לכם פה מלא צעצועים, מנורות, כל מיני דברים, את לא מבינה כמה דברים שמו לכם פה. כל האנשים האלה הביאו לכם מתנות, הכל פה. את שמחה?